יש מלא שאלות. למה זה תינוק נפטר בר מינן? בן 8 ימים, מה הוא עשה? זה בן 5 ימים. זה בן חודש, זה בן שנה, בר מינן, למה? מה אנחנו מבינים החיים שלנו? הטרם אדם תולד? אתה נולדת לפני אדם הראשון שראית את כל ההיסטוריה ואת כל הגלגולים שתבין מה קרה פה? לא. אז אנחנו לא מבינים כלום. מותר לנו לבכות, מותר לנו להצטער, 3 ימים לבכי, 7 ימים למספד, 30 יום לתספורת. אוקיי, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. הייתה אישה אחת, הגמרא מספרת, בשכינותו של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס. הייתה לו אישה בשכינותו גרה, ומת לה בן אחד ובכתה, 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 ובכתה. אמר לה גברת, 3 ימים לבכת, בוכה יותר מדי. תיזהרי שהשם לא ייקח לך את הבן השני, אסור. המשיכה לבכות מת לה בן השני. בכתה, בכתה, הלך לעוד בן. אמר הקדוש ברוך הוא 3 ימים לבכי, יותר לא. למה? אתם לא יותר רחמנים ממני. תרגע. יש לך אפשרות לבכות את הבן אדם. אבל זה רק על הפרידה. לבכות על האדם עצמו? מה, אתה לא מאמין שיש המשך? הפוך, הילודים למות והמתים לחיות. עושהו הם עלים נוחות, עזבו אותנו להנחות. מה זה? מה, העולם נגמר? מה, מי שמת? חבר'ה, תדעו, אף פעם לא מתים. אנשים לא מבינים את זה, לא מתים. אנשים בולבלים. להרבה אנשים זה יהיה דיכאון. כאלה מתאבדים, רוצים לעזוב את העולם, לא מבינים לאן הם הולכים. זה היה רק ההקדמה. הם היו ביומן של הסרט. עכשיו נכנסים לסרט, שם הם רואים מי שמתאבד. מי שמתאבד. רבותיי, מי שיקרא בספרים, בחז"ל, מי שמתאבד, אפילו בגיהנום רשעים צועקים, שלא תעיז להתקרב לפה רשע. אתם לא מבינים מה זה. אנשים שבר מינן, אוי ואבוי. מי שמתאבד חלקה בחוץ, אפילו לא ליד רשעים, הם צועקים שהם סובלים בגללו. שתבינו על מה מדובר, זה מטורף. אז שאלות תמיד יכולות להיות, אנחנו בני אדם, אבל אדם צריך לדעת שאין אמונה ואין עוול צדיק וישר.